שלום לפבריציו גואטה שלנו. ומאיתנו אנחנו מבקשים לא לחסוך בתיאור המנה הטעימה שאתה מכין לנו. אוקיי, מצוין. מה אתה מכין? יש לנו היום פסטה, אנחנו הולכים לכיוון החורף, יש לנו פסטה עם זפרן, כרובית, צנוברי, משהו שבדרום איטליה אוכלים בשביל להתחמם. כך, חוץ מלחבק, אוכלים גם פסטה. אני אבוא גם וגם, גם להתחבק, גם לאכול פסטה. טוב מאוד. תיזהר. אוקיי. תודה רבה יקירי. ועכשיו פבריציו. קושי. יקירי, אני מגיעה אליך. מלא מרץ. יש לנו את הפסטה שלך. פסטה של חורף, שאנחנו הולכים לקראת החורף. אז אתה בישלת כרובית, אני רואה. כרובית עם בצל וצנוברים. כן. עכשיו אתה מטגן את הכרובית המעודה. כן, ועכשיו זה שלב שאנחנו מוסיפים את הצימוקים. כן. את הצימוקים בשביל לתת קצת את הקונטרסט. כן. זה גם מחמם מאוד. אוקיי, ואני מוסיף את הפסטה. הנה, ריגטוני. ריגטוני. בעלי ריגטוני. איך שנעמדים לידך, מיד נהיה על האוטומט המבטא האיטלקי. נכון. גם הפסטה מדברת, לא רק צריכים להשקעות, זה גם מדברת. אלורה. כל הפעם. אוקיי, הנה זה הפסטה ו... מה זה אלורה באיטלקית? אלורה, נו, מה אז? אז. אלורה זה גם אלשה. אלורה. זה שני דברים, ועכשיו אנחנו מוסיפים קצת צבע. קצת יש פה זפרן. כן, אני רואה פה בשפע, לא הלכת בקטנות. כן, אני רוצה איזה כפית שלמה זפרן, חצי כפית, שאתה השרת במים? כן, במים חמים. אוקיי. הנה, אני נותן לו... אני אתרחק, מה שבטוח. כן. שלא יבוא עליי. הנה, זה הצבע שהוא צריך לקבל קצת צבע, וגם הטעם של באיטליה מאוד אוהבים את זפרן בשביל לעשות את גם הריזוטו וגם עושים הרבה... אבל צריך להיזהר מזה, כי אם שמים זפרן קצת יותר מדי, יש לזה טעם של סבון כביסה. כן, זה גם קצת מר. בדקתי. נכון. אני הרי לא יודעת בקטנות, אני תמיד מגזימנית, אז הנה מה קרה, סבון כביסה. שמתי קצת אקונומיקה, שיהיה ביחד עם הסבון כביסה, זה יהיה מצוין. האקונומיקה אני שם, אם זה יותר מדי צבעוני, הפסטה זה... להוציא קצת צבע. נכון. טוב, אז כאילו הכנת יותר, אבל השתמשת פה רק בשתי כפות. כן, אני רציתי... בערך יש 5 גרם של זפרן. חוטיטים. כן. הנה, זה קצת בזיליקום. כן. ופרמיז'אנו, שהוא תמיד מחכה את השלב שלו. וגם יש לנו פה אנצ'ובי. אוקיי. אנצ'ובי, אתה הוצאת לו את המלח, משהו? כן, לא, פשוט... השרת? או ישר מהקופסה? ישר מהקופסה, בגלל זה אני לא שמתי, כמעט אני לא שם מלח פה. הבנתי אותך. הנה, זה ממש פסטה של דרום איטליה. איזה ריח טוב יש לזה, אני מוכרחה לומר. נכון. מגיע עד אליכם, אקוש. יפה. אז עכשיו אתה שם את זה בצלחת. נכון. כמובן שהקונטרול בצווחות גיל, עליי. אני אגן על זה בגופתי עד שזה יגיע לקונטרול. אחת כפה.